שלום, כאן סיגל זיו, כותבת ביוגרפיות וסיפורי חיים. בדקות הקרובות אספר לכם איך לפני 12 שנים גיליתי את אבא שלי, לאחר שישבתי איתו לכתוב את סיפור חייו. כן, ממש כך, עד אז לא היה לי שמץ של מושג על ילדותו ועל משפחתו, לא ידעתי שעבר את השואה, ולא הייתי מודעת לכמות המידע שהוא נוצר בליבו. אבא פשוט לא סיפר, בעיקר מפני שחשב שהסיפור שלו לא יעניין אותנו. הגילוי הזה והמסע הרגשי המדהים שעברתי עם אבי תוך כדי תהליך הכתיבה שינו את חיי והביאו אותי לעשות מאז את מה שאני עושה. ייתכן ויש לכם הורים מתבגרים שעד לפני זמן לא רב היו פעילים, עסוקים בעבודה, בעשייה. האם שאלתם את עצמכם עם אילו מחשבות הם מתמודדים כאנשים מבוגרים? מה מפחיד אותם? מה מעסיק אותם? חשבתם על כך שאולי הם מוטרדים ממצב בריאותם, חוששים לאבד את כוחותיהם ואת חיוניותם, שואלים את עצמם שאלות כמו, האם יהיה מי שיזכור אותי אחרי מותי? האם אשאיר אחריי איזה חותם בעולם הזה? האם היקרים שלי ידעו מה עשיתי בחיי? הבנתי את השאלות האלה כשהתחלתי לכתוב עם אבי את ספרו, לקראת יום הולדתו ה-70. כבר בשלבים הראשונים של העבודה, הבנתי שגיליתי אוצר. אוצר משפחתי. נשארתי מרותקת מהסיפורים. הם העסיקו אותי בימים ובלילות. כל פגישה עם אבא מילאה אותי בהתרגשות, וכל גילוי של מידע חדש גרם לי לשאול עוד ועוד שאלות שהובילו לעוד ועוד מידע. אני זוכרת שהייתי ממש מופתעת. איך זה ייתכן שאבא שלי, האיש שנתפס אצלי כקשוח, חזק, עושה בשביל כולם, כן, אבא שלי, מסתובב למעשה כבר עשרות שנים כשהוא שומר בליבו סיפורים על המשפחה שלנו, על המסע הנורא שעבר בשואה, סיפורים שהם למעשה המורשת המשפחתית שלי, של אחיותיי, של ילדיי, סיפורים שהם ביטוי של הערכים שלאורם גדלתי, שבעקבותיהם נהייתי אני מי שאני, ולמעשה לא ידעתי כלום עד לאותו שלב. הגילוי הזה יצר מצד אחד תחושה של וואו, איפה האוצר הזה היה עד עכשיו? ובאותה נשימה מודע שגם חשתי תסכול. אבא, איך זה שלא סיפרת עד עכשיו? שאלתי אותו. באותם ימים, אבא שלי לא העריך את המשמעות ואת החשיבות של המידע הזה. למעשה, החשיפה של הסיפורים והתהליך שעבר בעקבות הדיאלוג בינינו הביאו אותנו להבנת המשמעות. אני חושבת שבשלב כלשהו אבא הבין שאם לא היה מספר וכותב את סיפורו, הוא היה משאיר אותנו עם חור שחור, כמו שכינה זאת אחד מלקוחותיי. בעקבות הגילוי הזה, חשתי רצון לסייע לאחרים להציל את האוצר המשפחתי שלהם, להכיר את הוריהם, אבל באמת, מקרוב, ולעשות זאת כל עוד אפשר, לפני שיהיה מאוחר. כל עוד ההורים בחיים, כל עוד יש את מי לשאול, כל עוד יש עם מי לשבת ולפרש את אלבומי התמונות הישנים, שנמצאים להערכתי בכל בית. לצערי, נתקלתי בלא מעט אנשים ומשפחות שאחרו את הרכבת, שאינם יודעים דבר על משפחתם וחיים בתחושה של פספוס אמיתי. ומה איתכם? אתם מכירים את הסיפורים של אמא ואבא שלכם? חשבתם איך תוכלו לשמר אותם? כתבו לי, אשמח לשמוע.